שלום, שבת שלום, אני שקד אביב. אם לא ראיתם את הסרטונים הקודמים, רוצו ותראו אותם, אז בואו נתחיל. הכל על טאנוס. אז אתם כולם יודעים שטאנוס הוא רוצה את האבנים בשביל לנצח את הלוקמים. בסרט האחרון הוא באמת הצליח, אבל לא הצליח ממש לנצח אותם, וזה ממש כיף. אבל בסרט האחרון מי שניצח זה איירון מן. איירון מן זה מי שניצח, והוא עדר לכולם, וטאנוס הפסיד. כמו שאתם רואים כאן, הוא באסיה, במדינת אסיה, בשביל כי הוא רוצה להרוס אותה, וזו המדינה הכי יקרה. אז הוא נשלח גם לגיהנון, וככה זה שממש בהתחלה הוא שם את האבנים. אז רציתי להגיד לכם על טאנוס שממש קשה לעשות הכל, וטאנוס היה ממש גיבור, אבל לבסוף הוא היה שטן והגיבורים כמו איירון מן והלוקמים בעצם הם האלה שניצחו. אני כל הזמנים, אם אתם רוצים עוד סרטונים שימו לייק, ושבת שלום וערב טוב ודקה ואז כאילו אנחנו עושים כאן